שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, ואני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין 29 באפריל ל-6 במאי 2017. בואו נתחיל עם זה שאין הרבה מעברים כוכביים השבוע, אבל יש אנרגיה מאוד אינטנסיבית. אנחנו חווים בעצם את שיא המרובע בין שבתאי לחירון. אמרנו שזה זמן שהוא סטרספול, הוא מלא מתח, בגלל שהוא דורש מאיתנו להתמודד עם מקומות שאנחנו חלשים בהם, עם מקומות שהם כואבים לנו, עם מקומות שאנחנו לא טובים בהם מספיק, והוא כל הזמן לוחץ עלינו הנקודות ואומר, מסר מאוד מאוד פשוט, אם לא נתקדם ונביא תוצאות, התסכול פה, הכאב פה, יהיו גדולים. זה משהו שכל הזמן לוחץ לנו על הנקודות, ואומר לנו, יאללה חבר'ה, להתקדם, יאללה, להביא תוצאות. זו המציאות, תתמודדו. זה משהו מאוד לא מתפשר, ולכן זה אנרגיה שיכולה להיות מאוד קשה לאנשים מסוימים ובסיטואציות מסוימות בתוך החיים שלנו. סליחה, אל יאש, זה עובר, ה-30 זה ה-C, ולאחר מכן אנחנו נחווה בעצם ירידה של האנרגיה הזאת. גם ה-29, גם ה-30 הם ימים שאנחנו יכולים לחוות בהם באמת את שיא התסכול הזה ולהיות מאוד רגישים. יש ירח בסרטן שהוא רגיש ורגשני בפני עצמו, והירח הזה הולך לתת כוח למרובע הזה וייצור איתו T-square ב-30 לחודש, שיזין בעצם את כל הרגשנות. אנחנו צריכים לשים לב, לא להיות דרמטיים מדי ולא לתת לרגש להוביל אותנו ב-29 לחודש, אלא לשמור על פרופורציות. לשמור על פרופורציות ולהיות הגיוניים, ובמיוחד גם בראשון לחודש, כשהירח, אותו ירח בסרטן רגשני, יעמוד מול פלוטו, ותעצומות הנפש לטוב ולרע, הגבהים והעמקים הרגשיים שאנחנו יכולים לרדת אליהם, גם המהפכים והמריבות או אולי השינויים שקורים בעקבות ההתמודדות עם הרגש, יכולים להיות גדולים יותר, ולכן לשים לב לזה גם בראשון לחודש. לאורך כל השבוע הזה, מרקורי שהיה בנסיגה כבר כמעט ונעצר, ובשלישי לחודש הוא כבר מתחיל לזוז לאט לאט קדימה. את העצירה הזאת הוא עושה בצמוד לאורנוס. מה כל זה אומר? קודם כל זה מוסיף למה שאמרתי קודם, לתחושה הזאת שמבחינת הניווט שלנו בחיים, ההחלטות שאנחנו עושים, המחשבות שלנו וההתקדמות שלנו קדימה, חייבים לזוז ומהר. העתיד קורה לנו, יש חוסר סבלנות אינרנטי השבוע. אנחנו הרבה יותר קצרים עם עצמנו ועם אחרים בסביבה שלנו. ואנחנו צריכים לשים מאוד לב לא לפעול מתוך המקום של ההחלטות החפוזות האלה. כן להפעיל את המוח שלנו, כן להפעיל את ההיגיון, וכן להסתכל קדימה על המשמעות ארוכת הטווח של ההחלטות שלנו, ולא לפעול מתוך אימפולסים. מה שכן, הצמידות הזאת לאורנוס יכולה לאפשר לנו לחשוב מחוץ לקופסה, להיות מבריקים, להיות גאוניים, ולהביא בעצם קונספטים ורעיונות וחידושים פה לקרקעת המציאות שטרם היו פה, באמת לפתור דברים שאולי הרבה זמן התמודדנו איתם. זה הזמן שבו אנחנו מתארגנים מחדש, כשמרקורי נעצר לזמנים מאוד חשובים מבחינת מעבר על כסח כל הנתונים שאנחנו אספנו בזמן האחרון והיציאה לדרך חדשה. זה הזמן שבו אנחנו אומרים, אוקיי, אספנו מספיק מידע, עכשיו בוא נתחיל ביישום. זה זמן מאוד חשוב ליישום של החלטות אישיות שאנחנו הבנו שאנחנו צריכים לאמץ. אין לנו זמן להתמהמה בשבוע הזה. הדרך היחידה שלא להרגיש את התסכול היא באמת לעשות, ולעשות בצורה שגם תתחיל להביא לנו תוצאות. לא לוותר לעצמנו. וכפי שאמרתי, במידה ואנחנו עושים את זה, אנחנו יכולים להביא גם המון דברים חדשים לתוך היומיום שלנו. יום שמאוד יעזור לנו לעשות זה הוא הרביעי לחודש. יש ירח באריה שהוא יצירתי בפני עצמו, שיוצר משולש אש גדול עם אותו מרקורי אורנוס ועם שבתאי. זמן שהוא מאוד יצירתי ויכול לתת לנו התקדמות גדולה קדימה. זה יהיה לכל אורך הרביעי לחודש. בשישי לחודש, הירח בבטולה יהיה במרובה לאותו שבתאי, אנחנו צריכים להיזהר מיותר מדי ביקורת עצמית, יותר מדי ביקורת כלפי אחרים, ובאמת להעניק את התמיכה ואת החום שדרושים גם לנו וגם לאנשים בסביבתנו, לא להיות קרים מדי.
אז זהו, פחות או יותר למה שיש לנו להשבוע. אני רוצה להודות לכם שהקשבתם, וכמובן בכל שאלה לייעוצים אישיים, לא משנה איפה אתם נמצאים בעולם, דרך המחשב או בפגישה אישית, וכמובן שיעורים פרטיים וקורסים, נשמח לשמוע מכם. אני בועז פיילר, שיהיה לנו שבוע טוב, להתראות.